מהבוקר עד הלילה אנחנו עסוקים רק בחסרונות, כל אחד יראה על עצמו, מה, נופלים בזה כולם. אדם קשה לו לראות את הטובות שהוא מקבל מהקדוש ברוך הוא. אדם בקל מסתכל על מה שהוא לא מקבל מהקדוש ברוך הוא, על מה שהקדוש ברוך הוא לא נותן לו ולא מטיב איתו. ומגיעים לקליפה של בכיינות. עכשיו זה לא רק מול הקדוש ברוך הוא. אדם נשוי לאישה, אין מושלם. דיברנו על זה כמה פעמים, אתה לא מושלם והיא לא מושלמת והכל בסדר. אבל אדם שיסתכל רק איפה אשתו לא בסדר, איפה היא לא מושלמת, עוד פעם אין אוכל, עוד פעם הטלפון עם אמא שלה, עוד פעם צריך לחפש את הכביסה מהחבל כביסה במקום שיהיה לי בארון, עוד פעם טונה וחביתה בלילה. עכשיו יש מיליון דברים שהאישה בסדר בהם, מדהימה בהם, אבל אדם לא מסתכל על זה. שימו לב, אדם שרוצה להתגרש, את כל הרע שבעולם הוא יראה באשתו. אישה שרוצה להתגרש, את כל הרע שבעולם היא תראה בבעלה. עזוב שגם יש בדור הזה הרבה כאלה שמתגרש, לא רואה אותה, מה לפני שהיא הכירה אותי, לא ראתה העולם, נתתי לה הכל, פתחתי לה את העולם, עכשיו היא באה עליי כאילו, אבל כשזה מגיע למצב של גירושין, לא, תשמעי, רגע, עשית שרירים, איפה אתה? עשית שרירים, איפה את? אני עצמאית, נפתח לי האופקים, אני רואה את העולם אחרת, אני אצליח בחינוך ילדים. בכל תחום ותחום אנחנו נופלים לבכיינות הזאת. זה קליפה מאוד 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 קשה. בפרט בדור הזה. תפסיקו להתבכיין. כל מה שאני נותן לכם ועושה לכם, אתם עסוקים רק במה שאין, רק בחיסרון, רק בבכיינות. זה יהרוס לכם את החיים, אומר קדוש ברוך הוא. אדם שמסתכל בצורה כזאת, הוא לא יראה טוב באשתו, הוא לא יראה טוב בהורים שלו, הוא לא יראה טוב בבעל הבית שלו, הוא לא יראה טוב בעצמו, הוא לא יראה טוב את הקדוש ברוך הוא. מה חסר לך? למה אתה מחפש מה לא טוב לך? למה אתה מהבוקר עד הערב הולך בהרגשה לא טובה, מוריד לעצמך את המצב רוח, ומוריד בבית המצב רוח, ומוריד לסביבת המצב רוח, ואתה רק הולך ובוכה? כי אתה מחפש לעזוב את הקדוש ברוך הוא, כי קשה לך. כולנו נופלים בזה עוד פעם, לא כי קשה לך לעשות מה שצריך, אז אתה מחפש. איפה הקדוש ברוך הוא לא בסדר איתי? אז הנה, אתה רואה, אני יכול להוריד את הרגל מהגז. מה אתה רוצה? לכן הדבר הגרוע ביותר בעיני הקדוש ברוך הוא זה הקליפה הזאת של הבכיינות.